שבס דף ב. המשנה אומרת יציאות השבת. היינו הדין הזה של הוצאה שיש מרשות לרשות, שאנחנו נדרוש שזה איסור דאורייתא. שתיים שאין ארבע בפנים, לאותו האדם שעומד בפנים יש לו שתיים. שתי אפשרויות שבהם הוא מתחייב חיוב גמור. מה זה חיוב גמור? בשוגג הוא חייב חטאת, במזיד הוא חייב כרת, ואם גם היתרו בו, אז הוא יביא קורבן, הוא ייענש בעונש סקילה. שאין ארבע, היינו נספחים להם עוד שתיים, עוד שתי מקרים, שזה אסור מדרבנן, מה שנקרא בלשון הגמרא, פטור אבל אסור. ושתיים, שאין ארבע, בחוץ לאותו לא אדם שעומד בחוץ, כפי שמיד המשנה מפרטת כיצד. אני עומד בחוץ, ובעל הבית בפנים. פשט העני את ידו לפנים, ונתן לתוך ידו של בעל הבית איזושהי קערה ריקה כדי שימלא לו בזה אוכל. או שנטל מתוכה והוציא. בשני המקרים האלה, העני עשה את כל הפעולה. העני חייב ובעל הבית פטור. כדי להתחייב בשבת צריך שתהיה עקירה מרשות אחת, הוצאה לרשות השנייה והנחה. מקרה הבא. השתיים של זה שעומד בפנים. פשט בעל הבית את ידו לחוץ ונתן לתוך ידו של אני. או שנתן מתוך ההיינו מתוך, ידה של, מתוך ידו של האני, והכניס, במקרה כזה, בעל הבית חיה ואני פטור. אז יש לנו שתיים לבפנים ושתיים לבחוץ. עכשיו, הנוסף, האיסורים דראבונן. פשט העני את ידו לפנים. אז הוא בעצם עשה עקירה. אבל עוד לא הניח בפנים, ונטל בעל הבית מתוכה. או שנתן לתוכה, והוציא. בעל הבית עקר, והוציא. שניהם פטורים. פשט בעל הבית את ידו לחוץ. ונטל העני מתוכה, אז פה בעל הבית עשה עקירה. או שנתן לתוכה העני, שהוא עושה עקירה, והכניס שניהם פטורים. אז יש לנו כאן עוד שני מקרים, שאדם עושה עקירה, שזה תחילת הפעולה של הוצאה בשבת, ועוצר, ולא ממשיך ועושה את ההנחה, שכיוון שהוא יכול לבוא על ידי העקירה הזאת גם לסיום המלאכה של הנחה, לכן רבנן גזרו ואמרו, אסור לעשות מלאכה כזאת בשבת. עד כאן המשנה. מצטטת הגמרא את המשנה בתחילת מסכת שבועות. תנא נוסו. שבועות, איסור שבועה מדאורייתא, שתיים שאין ארבע. בלשון הפסוק כתוב, נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרה או להטיב. היינו, שהיא נשבעה על לשון עתיד. למשל, אדם נשבע שהוא יאכל, או שהוא נשבע שהוא לא יאכל, והוא עבר על שבועתו. זה שתיים. שאין ארבע. אנחנו דורשים מריבוי שכתוב לכל אשר יבטא האדם בשבוע, מה זה לכל אשר יבטא האדם? אנחנו מרבים גם לשון עבר. למשל אדם נשבע, אכלתי והוא באמת לא אכל, או הוא נשבע, לא אכלתי והוא באמת כן אכל. אז זה נקרא שתיים שאין ארבע. ידיעות הטומאה, גם שם שתיים שאין ארבע. ידיעות הטומאה נאמר בפרשה לגבי שתי נקודות. אדם שאכל קוידש בטומאה, או אדם שבא למקדש בטומאה. ויש לנו כלל שצריך, כדי שהוא יתחייב בקורבן, שתהיה לו ידיעה בהתחלה, וידיעה בסוף, והעלמה באמצע. אז מדאורייתא, אדם שיודע שהוא טמא, ושכח שהוא טמא, ואו אכל קודש, או נכנס למקדש, ואחר כך נזכר שהוא טמא, חייב קורבן. זה שתיים שמפורשים במקרא. אבל שאין ארבע, אנחנו דורשים מזה שכתוב בפסוק ונעלם ממנו פעמיים, שזה בא לרבות גם מקרה כזה שהוא זכה כל הזמן שהוא טמא. רק הוא שכח עכשיו שהבשר הזה זה קוידש, ואכל אותו. או שהוא שכח שזה מקדש, והוא נכנס. זה נקרא שאין ארבע. דבר שלישי, המשנה מצטטת, מראות נגעים, שניים, שאין ארבע. בפוסק מפורש כתוב, ספחת, כתוב לס... אה... לסעת ולבהרת, ולשנירים כתוב ספחת, אז אנחנו מרבים ספחת של סעת וספחת של בהרת. אז חז"ל אומרים ככה, בהרת היא עזה כשלג, השנייה לה כסידה אחד, סעת כצמר לבן, שנייה לה כקרום ביצה. אז זה שתיים שכתובים בפסוק, שאין ארבע. מערות נגעים זה לשון זכר, לכן כתוב שניים שאין ארבע. יציאות השבת, מסיימת שם המשנה ואומרת, שתיים שאין ארבע. ואין שם פירוט. לא כתוב שם. שתיים שאין ארבע בפנים, שתיים שאין ארבע בחוץ, שואלת הגמרא, מה ישנה אחרי במסכת שבת דתני? שתיים שאין ארבע בפנים ושתיים שאין ארבע בחוץ, ומה ישנה אתה? במסכת שבועות, דתני שתיים שאין ארבע ותו לא. ותרץ לגמרא, אוכל עיקר שבת הוא. פה זה עיקר מסכת שבת. תני אבות, ותני גם תולדות. נכנסנו לפירוט. התם דלוויקר שבתו, אבות תני, תולדות לא תני. אז מתחילה הגמרא לברר, בואו נבדוק. אבות מה מייניו יציאות, ויציאות רי הוויין. כשאתה אומר פה במשנה שלנו, שתיים ארבע בפנים, שתיים ארבע בחוץ, לאיש שבפנים יש לו אחד זה להכניס ואחד זה להוציא. ולאיש שבבחוץ גם כן, אחד להכניס ואחד להוציא, יש פה רק שתי יציאות. וכי תימש שכוונת המשנה היא שמהן לחיוב ומהן לפטור, היציאות של אני, הכוונה, שתי יציאות. אחד של חיוב, אחד של פטור, וגם של אני. אז זה לא מסתבר, זה כוונת המשנה שם. שתיים שאין ארבע, שתיים של חיוב, שאין עוד שתיים שיפטו? זה לא יכול להיות. למה לא? והדומיה דמרות נגעים קטנים. מה, אתם כולו לחיובה. כל ארבעת המרות האלה הם מטמאים. הפוך הנמי כולו לחיובה. אז ודאי כוונת התנא שם שתיים שאין ארבע. זה גם יציאות וגם הכנסות. אלא אמר אב פופק. אוכל עיקר שבת הוא תנא חיובה ופטורה. וזה הכוונה שתיים שאין ארבע בפנים. היינו שתיים שחייבים ועוד שתיים שפטורים, שאסורים רק מדרבנון. אבל עתם דלאו עיקר שבת הוא רק חיוב ותנא, ופטורה לא תנא. שאתה אמרה חיוב ומייני הוא, מה הם כל החיובים? שתיים שאין ארבע? למה שתיים ומה זה ארבע? יציאות. יציאות, תר תאוויאן, אחד ל... זה שבפנים וחד לזה שבחוץ. אומרת הגמרא, שתיים דה הוצאה ושתיים דה הכנסה. שאתה מראה, ואשר תקרא את לשון המשנה, מה כתוב? והיציאות קטני, יציאות השבת, שתיים שאין ארבע. אמר רב שיש תנא, הכנסה נע מהוצאה קרילה. התנא גם להכנסה קורא הוצאה. מאיפה אנחנו נוכיח ממים ונתנן? המוציא מרשות לרשות, כך כתוב במשנה לקמות. חייב. מי לא, כאן, שהמשנה שם מונה את כל הל"ט מלאכות. מי לא עסקינא דקו מאין מרשות הרבים מרשות היחיד וקרעי ליה הוצאה? ותמא מאי, למה באמת? כל עקירת חפץ ממקומו תנה הוצאה קרעי ליה. עומר אבינן מתנית אינה מדי קשה להכנסה קוראים הוצאה. דקטני יציאות, ומה הדוגמה הראשונה שהמשנה קור... מפרשת? וכה מפרש הכנסה לאלתר. הדבר הראשון, מה כתוב? פשעת עני את ידו לפנים ונטל את אוחדו של בעל הבית, זה הכנסה. שמע מינו, רובה אמר, רשויות קטני. רשויות שבת שתיים. מה אתה שואל? למה כתוב יציאה? יש לנו שתי רשויות, רשות היחיד ורשות הרבים, ועל ידי שיש מציאות... של שתי רשויות, אז יש לך ארבע איסורים. זאת אומרת, לבפנים וגם לבחוץ. חלק מהם לחיוב וחלק מהם לפטור, לכן אפשר לקרוא לזה יציאות. עד כאן דף בייס.